וימצוא אהרון ויאמר משה ויחוצו אויביך וינוסו מפניך מימינך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ולעד אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה ברוך שנתן תורה לעם ישראל עמנו שלום. גדלו לאדוני ציוננו ממה שרויה והללויה והגדולה והתפארת והנצח לכל בשמיים בשמיים ובארץ singing on it, which is bad. I hope it works. Wow, cool. Like what? So you can on WhatsApp like 46 or something, separate crop some of them, but it's alright. Oh well, we can choose the best bits and send them. Yeah, it's good. Yeah. Can we upload it on Facebook, the whole thing? Or that? Yeah. Because Grandpa's got Facebook. I don't know if it likes that, but yeah, you can. But, no, already. Yeah, I don't know. No, we'll just make a group. Oh, yeah. That's a good idea. Yeah, just good. Full of them, just. Full of them today, yeah. It's rare. ליום עולה תמיד, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין 40, ועשירית האפה, סולת למנחה בלולה, בשמן כתית רביעית העיר. אמן. עולת תמיד עשויה בהר סיני, וריח ניחוח משל אדוני, ונזכור רביעית העיל לכבש האחד בקודש עשה נסך שכר לאדוני, ואת הכבש השני תעשה בין 40, כמנחת הבוקר ונזכור תעשה ריח ניחוח לאדוני. וביום השבת שני חוסים בני שנה תמימים ושני עשרונים, סולת מנחה בלולה בשמן ונזכור, עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד ונזכר. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם ברכה בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.
לחודשכם תקריבו עולה לאדוני. פרים לבקר 2 ועיל 1, כבשים לשנה 7 תמימים 3 עשרונים. סולת מנחה בלולב השמן לפרה 1 ו2 עשרונים. סולת מנחה בלולב השמן לילה 1 ויסרון יסרון. סולת מנחה בלולב השמן לכבש 1 עולה ריח ניחוח של אדוני. ונזקיהם חצי יין יהיה לפר ושלישית עין לעיל ורביעית עין לכבש יין. זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה וסיר עזים 1 לחטאת לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. קמים לתפילה לשלום המדינה עמוד 129. ונבחריה ותקנם בעצה טובה מלפניך למען ילכו בדרך הצדק החופש והיושר. חזק ידי מגיני ארץ קודשנו מנחילי משועה בחיים ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. חוד נא אחינו וכל הגלות כזוריכם פח בליבם אהבת ציון. יברכך השם לציון פורק בטוב ירושלים. יברכך השם לציון כל ימי חייך ובנים לבניך שלום על ישראל. קורבנות קרת כסף 1 30 ו100 משקלה מזרק 1 כסף 70 שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולב השמן למנחה. כף 1 10 זהב מלאה קטורת פר 1 בן בקר עיל 1 כבש 1 בשנתו לעולה סיר עזים 1 לחטאת וזבח השלמים בקר 2 אלים 5 תודים 5 עושים בן השנה 5 זה קורבן אליסף בן נעורים. No. Do it right. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמדו מיכאל ואלעזר הבני דודים אחיינים מגיעים להגבהה ולגלילה לספר השני. נא לקום כולם. בתורתך ותשמענו במצוותיך ונתן לך